מוקד שירות 106 פלוס, שלום, מדברת רחלי. רחלי? כן. שלום, אהלן. הלו? הגעתי למוקד העירוני? 106, כן. כן, כי יש לי כמה בעיות עירוניות שאני רוצה להתקשר. אפשר? מה, יש לך בעיות עם מה? עירוניות? הלו? עירוניות, בעיות עירוניות, יש לי, זה כבר כמה שנים מפריע לי. כן, במה מדובר? לפעמים זה מסריח, זה לא נעים, אני מוציא בגלל זה מלא כסף. פשוט... אני לא מבינה מה אתה אומר, את על רמקול או משהו? לא, זה הטלפון שלי ככה. אוקיי. אז פשוט אי אפשר לחיות ככה, אפשר לחיות ככה איך? זה מטרד לא לי ולא רק לי, זה לכל התושבים. מה הבעיה? זה חולדאי. אני לא אוהב אותו. אוקיי. אז אני רוצה בבקשה שישלחו מישהו לטפל בזה. אני פשוט לא אוהב אותו, זה מטריד אותי, זה מטרד סביבתי, עירוני, ותטפלו בזה. מי יכול לבוא לטפל בזה, את יכולה להגיד? תפנה לפניות הציבור, תספר להם על זה. לא, אבל אם תטפלו בזה, אז כל העיר תודה לכם, לא רק אני. אוקיי, אז תתקשר לפניות הציבור, תספר להם מה מטריד את נפשך. אז הגעתי למוקד העירוני, לא? נכון, 106, אבל אין לי טיפול לדבר מסוג כזה. לא, תקשיב, זה חולדאי. אתה רוצה להתלונן? בבקשה, יש לך את הלשכה של ראש העיר, פניות הציבור. ממש ישמחו לשמוע אותך, להעביר אותך? להגיד להם שאני לא אוהב אותו? מה? להגיד להם אני לא אוהב אותו? תגיד להם מה שאתה רוצה. אתמול ראיתי אותו יוצא בכיכר רבין. נו. היו שם מלא אנשים, והם הוטרדו רק מלראות אותו, את מבינה? רואים אותו, אומרים, אני לא אוהב אותו. תודה, אני לא מתכוונת להמשיך את השיחה הזאת. אתה רוצה פניות הציבור בבקשה, אתה לא רוצה אחלה יום. אוקיי, אז תעביר לי אותי. ביי.